חברים, כולנו הולכים למות. באמת. ההורים שלנו, האחים והאחיות שלנו, אתם, ואפילו המורה מהבית ספר. סליחה. הנקודה היא שבסוף כולם מתים. המוות בלתי נמנע גם למותגי רכב. יש כאלה שעוד ישרדו הרבה אחרינו, אבל כמה וכמה שהיו להם שנות זהב, הם נמכרו בכל העולם, ובכל זאת, בעקבות משבר או שינוי קיצוני, הם התחברו למכונת הנשמה. המכונה נתנה את כל מה שיכלה, אבל הם המשיכו לקסוס, ואז, ביום אחד, הדירקטוריון החליט למשוך את הכבל מהחשמל ולסגור את המפעל. או היבואן החליט שמספיק. אל תדאגו, זה לא ערוץ ההיסטוריה, אז אני לא הולך לדבר על מותגי רכב שעצרו פעילות עוד בימי הקרבורטורים. נתמקד רק ברכבים שגדלנו עליהם, ואם נחפש במוסדות של חולי נפש או במפגשים בבית ינאי בימי שישי, עוד נמצא כמה כאלה שעדיין נוסעות בינינו כאילו זה נורמלי. נתחיל מהיצרן הכי משעמם לדעתי ברשימה, מרכב שההורים שלי אפילו לא יכלו לחלום עליו, כי הייתה עליו רשימת המתנה של 5 שנים ויותר, למי שרצה לקנות אותה בברית המועצות. אבל כשהם עלו לארץ הם גילו שהם מוכרים אותה כאן די בזול ובלי המתנה בכלל. רק תיקח את זה מאיתנו. אני מדבר על לאדה. מותג לאדה מכר בישראל כמה דגמים, אבל הנמכר ביותר היה לאדה סמארה. מכונית הדג'בק עם נראות ספורטיבית משהו, אבל טכנולוגיות סובייטיות. כמובן שאני רואה כמה מכם באיקון על המקלדת לרשום לי שהמותג עדיין קיים, וזה נכון. ללאדה יש דגמים חדשים שהיא מוכרת ברוסיה, אבל אנחנו לא ברוסיה, ומ-1997 המותג לא עמד בשום תקנה מערבית כדי להמשיך למכור את התוצרת שלו מחוץ למדינה. אז אצלנו הוא מת מאז. איכשהו בכל סרטון כמעט אני חוזר לדאיו. אבל כן, דאיו הייתה אחד ממותגי הרכב הפופולריים בישראל בזמנו. לא משנה באיזה חניון זרקת אבן, היה סיכוי גבוה שהיא תפגע בדאיו. מההתחלה, דאיו התחילה ברגל שמאל בכך שהיא בחרה לחיקוי את אופל קדט, רכב שכבר הפסיק את הייצור שלו עשור אחורה. דאיו סיימה את הקריירה העצמאית שלה ב-1999 עם חובות שיכלו לחסות את תקציב הביטחון של מדינת ישראל לשנה הקרובה. ג'נרל מוטורס, שגם כך הייתה כבר שותפה לכישלון הזה, קנתה את החברה במלואה ומכרה את התוצרת של דאיו עם לוגו של שברולה. ובאופן מפתיע זה פאקינג עבד. במדינות רבות בעולם, כולל ישראל, הם מכרו בכמויות מטורפות, אבל השם דאיו נעלם לנצח. עכשיו אנחנו מתקדמים למותג רכב שבתכלס היווה תחרות לא רעה לאלפה רומאו ווולבו. אני מדבר על רובר. היו שתי רובר שאני זוכר מהילדות. רובר 200, הדג'בק מגניבה על בסיס ההונדה סיביק, ורובר 600, גרסה אינטליגנטית ואלגנטית להונדה אקורד. אבל בגלל שהן היו מייצרות בבריטניה, האמינות ואיכות הייצור היו ירודים מאוד, ואנשים עשירים שקנו רובר הפכו לעניים מהר מאוד כדי לעמוד בתחזוקה של הרכב. הייתה בדיחה אפילו בתוכנית הטלוויזיה טופ גיר שג'רמי קלרקסון סיפר שהמהנדס הראשי של מרצדס נפגש עם המהנדס של רובר. המהנדס מרובר ניצל את ההזדמנות ושאל את המהנדס של מרצדס, תגיד, איך אתם עושים בקרת איכות לרכב שלכם? המהנדס של מרצדס הסתכל עליו במבט רציני ואמר לו, בסוף היום אנחנו לוקחים את הרכב האחרון שירד מפס הייצור ומכניסים לתוכו חתול כשהחלונות והדלתות סגורים. כשאנחנו חוזרים בבוקר, אם החתול נמצא מת בתוך האוטו מחוסר אוויר, סימן שאיכות ההרכבה טובה מספיק. המהנדס של רובר חייך ואמר למהנדס של מרצדס, בונה איזה קטע, גם לנו יש בדיקה דומה. בסוף היום אנחנו לוקחים את הרכב האחרון שירד מפס הייצור ומכניסים לתוכו חתול. בבוקר אנחנו בודקים אם החתול עדיין בפנים. ועכשיו ברצינות. אבל עכשיו ברצינות. קופצים למוות הטרגי של פונטיאק, תרתי משמע. כי מי שזוכר, בשנת 2008 הספורט הלאומי של האמריקאים היה לקפוץ מהחלונות של מגדלי המשרדים בוול סטריט בעקבות המשבר הכלכלי. ולכן, שנה אחרי, ג'נרל מוטורס החליטה לסגור לצמיתות את פונטיאק. הפונטיאק האחרונות שנמכרו בישראל היו סולסטיס, אחת ממכוניות הספורט היפות ביותר אי פעם, ולפניה הייתה די פופולרית, פונטיאק סנברד, שהגיעה גם כסדן משפחתית וגם בגרסת קבריולט. ואם אנחנו כבר בארצות הברית ומדברים על ג'נרל מוטורס, אתם זוכרים את ה-GMC של סוף שנות ה-90 ותחילת שנות ה-2000? GMC הייתה בכל מקום, פופולרית כמעט כמו טילי פאג'ר בדרום לבנון. בתכלס, היבואן הוא זה שהחליט לקבור את השם GMC בשנת 2011 בערך, כי הוא התחרה בעצמו עם דגמי שברולט שהיו כמעט זהים
מסין ולכן החליט להפסיק לייבא אותם, עד שממש לאחרונה היבוא המקביל נכנס לתמונה והחזיר את הטנדרים של GMC לארץ. התלבטתי אם להכניס לפה גם את סאב, כי מי לא מכיר את הסוף הטרגי של סאב? יצרנית הרכב היחידה בעולם שלא שמה על הבוס שלה ועשתה מה שהיא רוצה. סאב הייתה יצרנית שוודית לצד וולבו, שיצרה רכבים ברמה מאוד גבוהה. הם תמיד דאגו לפתח ברמת ההנדסת האנוש בדגמים שלה, בצורה הכי מקורית והכי טובה שיש, כדי שהנהג ירגיש שהשקיעו בו. רכב שמהנדסי רכב היו מתפלאים ממנו. זה היה חשוב להם כל כך, עד שכשג'נרל מוטורס רכשו את סאב במטרה להציל אותם, לעזור להם לצאת מהמשבר הכלכלי שהם נקלעו אליו, GM נתנו להם את אופל וקטרה ואמרו להם, תשנו במינימום של המינימום את העיצוב החיצוני. תחליפו לוגו וזהו. זאת הסאב 93 החדשה. היא תציל את המותג המסכן שלכם מפשיטת רגל. סאב אמרו כן בטח, והוציאו את כל התקציב שלא היה להם על שינוי של מערכת ההפעלה במסך המולטימדיה, כי הם לא אהבו את איך שזה היה נראה במקור. אחרי זה הם ביקשו עוד תקציב כדי לשנות עוד מכלולים ברכב, כדי לשדרג את חוויית הנהיגה. אבל כבר בשלב הזה GM הבינו שאין עם מי לדבר, אין שם אף אחד בבית, סגרו את הברז, ולסאב לא נשארה ברירה אלא להגיש בקשה לפשיטת רגל. ואם כבר בסאב ואופל וקטרה עסקינן, בואו נזכר בביואי. גם הם סיימו את הקריירה שלהם בישראל, אחרי דגם מאוד מוצלח בארץ, ביואיק לקרוס. רכב גדול ומפנק עם עיצוב אלגנטי ומנוע V6 אמריקאי אמיתי. אבל מאותה סיבה שהיבואן הרגיש שיש לו יותר מדי מותגים דומים וקיבע את GMC, הוא קיבע גם את ביואיק והחליט להתמקד יותר בדגמי שברולט למי שמחפש משהו פשוט יותר, ודגמי קדילק למי שרוצה את היוקרה המלאה. מבחינתו, ביואיק הייתה סתם מותג למלם. לא מועיל, לא מזיק. רגע לפני שאני אגיד לכם להכין את הטישו ונדבר על לנצ'יה. יש עוד מותג רכב שהיה בישראל בכל מקום. הוא מכר מלא דגמים שנורא אהב. דייצו. היה את הדייצו שרייד, דייצו סיריון, אפלאוס, טריוס. כל דגם היה בנגר מטורף, כמו שירים של עומר אדם. הרבה אנשים חושבים שטויוטה, חברת האם, החליטה לחסל אותם בגלל תחרות פנימית, שזה הכל פוליטיקה וסקס. מדברים רק על פוליטיקה וסקס. אבל האמת היא קצת פחות סקסית ויותר קשורה לראיית חשבון ומספרים. דייצו פשוט לא הצליחה לעמוד בקצב של תקנות זיהום האוויר והבטיחות, וזה הפך את הייצוא מיפן ללא משתלם, וטויוטה פשוט קיבלה החלטה קרה לחתוך את דייצו מאירופה. היפנים האלה חותכים עניינים בלי טיפת רגש. סיונרה דייצו. כן, עכשיו אפשר להוציא ממחטות, כי אנחנו הולכים לדבר על לנצ'יה, ועל ההשפלה שהשם הזה עבר בשנותיו האחרונות אצלנו בארץ. למי שמאיזושהי סיבה הזויה לא מכיר את המותג, לנצ'יה הייתה כוכבת מרוצי ראלי בלתי מנוצחת בשנות ה-70 וה-80. היא הייתה הגרסה הרעה של פיאט עם נגיעות פרארי. כל מי שהיה חובב ספורט מוטורי רצה לנצ'יה. הדגמים שלהם היו שווה ערך ללוחמי יחידת אגוז, הטובים ביותר בתחומם. ואז כמובן, בגלל קשיים כלכליים, הם אמרו ללוחמי היחידה, תקשיבו חבר'ה, מעכשיו אתם סדרנים במשחקי כדוריד נשים. הם לקחו רכבים של פיאט ושינו להם את העיצוב. הדגמים האחרונים שנמכרו בישראל היו לנצ'יה אפסילון ולנצ'יה דלטה. זה מה שנשאר מהמורשת הקרבית שלהם עד שהם הפסיקו להציע את הרכבים מאיטליה ב-2016. ונסיים עם קרייזלר ודודג', שני מותגים של אותו קונצרן שהביאו לנו רכבים שלא מתאימים בכלל לישראל, אבל איכשהו הם מכרו. אחד הפופולריים היה דודג' ניטרו, קרוס אובר שנראה אגרסיבי אבל הרגיש כמו לנסוע בנגמש ולא בקטע טוב, ודודג' אבנג'ר שהגיע עם מנוע גדול וחזק אבל הנהיגה עליו הרגישה חסרת שליטה כמו עגלת סופר, היחידה שהגלגלים שלה לא נוסעים ישר ומשום מה דווקא אתה מקבל אותה כל פעם מחדש כשאתה מגיע לקניות. וכמובן היה גם את הקרייזלר C300 שכיכבה בקליפים של סבלימינל והצל, כי זה היה הרכב של הצל. אבל ברגע שדודג' קרייזלר התאחדו עם פיאט, הקונצרן החדש עשו ארגון מחודש שבעקבותיו המותגים האמריקאים האלה נשארו באמריקה ולא שווקו יותר לאירופה. אגב, בעקבות אותו איחוד, לנצ'יה עברה את ההשפלה שהיא עברה. והפעם אין לי איזה מסקנה לסוף הסרטון, כי האמת שרציתי להגיד, תיזהרו מלקנות מותגי רכב חדשים מסין שאתם לא מכירים.
תראו איך מותגים נעלמים כמו פליטי ריאליטי. אבל אז אני סותר את עצמי, כי יש פה ברשימה מלא מותגי רכב שהם ותיקים ומצליחים מאוד, ובכל זאת הם נעלמו. אז המסקנה היא שאין מסקנה, תקנו איזה רכב שבא לכם. ואיזה רכב מהרשימה הכי חסר לכם, ולמה זה דייטסו טריוס. ספרו לי בתגובות, ואם אהבתם תנו לייק, תירשמו לערוץ ונתראה בסרטון הבא.